למי אתה עושה חשבון? מה, זמת כיפה? תגיד לו חזרה, מה עשית קוקו? מה, שמת עגיל? מה, אני לא מבין. מה, הלכת לשיעור תורה? מה, ראית מונדיאל? תגיד לי, מה, אני לא מבין. לא הבנתי. אתה הולך ויורש נחלה שהיא לא שלך. אתה לוקח משהו שלא שייך לך. התייבנות, יוונים. יוונים נקבצו עליי. מה הם עשו? לקחו אותנו ושמו אותנו איפה? עשו לנו אצטדיונים? מה עשו לנו? עשו לנו קולנוע? מה עשו לנו היוונים? כשאיבוד הגוף? תרבות גוף? שרירים? חזה התנופה? שוק הימין? ריבועים של שוקולד ורד הגליל בבטן? כנפיים? חסר לך רק נוצות, תתחיל לעוף. אנשים צועקים במכון, צועק ולא נענה. נו, בסדר. הולך לים, הולך בים, יש כאלה עושים פרסומי ניסה. הוא הולך תחוף 8 פעמים. למה? שירו את הקוביות. למה? אם יש קוביות ולא רואים, אז זה ברכה לבטלה. מה שווה הקוביות אם לא רואים אותם? אמרתי לכם 1,000 פעם, תראו מי שיש לו שרירים גדולים והוא מתאמן במכון, בחיים אין לו חולצה עד פה. תמיד החולצה לפה, והוא משתדל לעשות ככה שהשריר יזוז. למה? אם לא, לא רואים. אתה מבין? רגע, רואים שזה זז, כן, רואים. ומהזווית הזאת רואים? רואים. יחד אחד, העבד. אתה מסתכל על האנשים שתסתכלו עליך. והוא עושה פה קעקוע של נשר. פופאי. למה? שזה יבליט גם. הלו, אח שלי, בעיני מי ידעו לזה עם זוכן? בעיני בובות. אלה מחר מתים ביחד איתך, ואת השרירים יאכלו תולעים ביחד עם כל הגוף. אני לא אמרתי, תתאמן. אבל אל תעשה מזה תרבות גוף. יוון, אמרתי לכם, יוון זה 3 אותיות. יוד קטנה, וו גדולה, נון ארוכה. היצר הרע מתחיל לך בקטנה. זה משחק אחד. אחרי זה וו. אחרי זה נון, אחרי שלך לתוך האדמה. לך אחריו, נראה לאן תגיע. לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? אחרי מי? לא, משחק אחד במונדיאל אני רואה. אני לא רואה כלום. או שאני יהודי או שאני גוי. באמצע אני לא נמצא. דו לכם רבותיי, מי שדופק חשבון לבני אדם הוא בן אדם מוגלב, בן אדם פחדן, ואנשים לא אוהבים אותו.